سيغو يارا متنحال يارا على ام اجيب زي الاخ اجيب الاخ مهير حزار بلين يشك حاليم زيزر كمه חייל, אין הוא בורח, זה ירה, זה ירה, זה מצולם, אין הוא ברח, תיקח הברתים שלו. תזדהר, תזדהר. صاف الوف אנשים שרוסים פה את הבתים? איפה שהצבא? יש פה שלושה חיילים הם... פותחים! תשלחו לי את הקישור, אין לי בעיה לשלוח כל החיילים עושים דאווין! יש פה איזה 15 מתנחלים, חלקם רעולי פנים, הורסים פה בית פלסטיני, עוקרים עצים, שורפים שם דברים והצבא לא עושה כלום לגבי זה זה בין א-תוואני למופגרה